בואו ונתרשם מעבודות של אומנית ישראלית בשם רות פקטור. פה אנחנו רואים אישה יושבת על הגג, כנרית על הגג, מסתכלת לאיזשהו כיוון, כיוון היונה, לידה יש סולם, ככה שידע איך לרדת מהגג. בואו נמשיך הלאה. פה ישנו זוג. זוג צעיר, הוא מחלל לה, היא חושבת, מעלה משנה. פה זו דמות מאוד גדולה של אישה, נראה לי כמו תינוק לידה. מאוד מעניין. ופה זו דמות של אומנית, שאולי מציירת משהו. לרות פקטור יש סגנון מיוחד, צבעים חזקים, הרבה דיטלס, הרבה אינפורמציה בתמונה, הרבה רעיונות שמאוד מעניינים. בואו ונמשיך נראה מה יש לי על הספה. פה רואים קבוצה של הם רוקדים או מנגנים, אני לא יודע בדיוק מה שהם עושים פה, אבל זה נראה מעניין. פה אני רואה אישה שמרימה את היד למעלה, אולי הם רוקדים שם טוויסט או משהו כזה. פה זה זוג שעומד, מדבר אחד על השני. יש לה שיער ארוך ויפה. פה רואים אישה עם יונה ביד, אני חושב, אני לא יודע. דמות מעניינת, נראית לי בודדה ועצובה. פה רואים ילד בבר מצווה שלו. האמא נמצאת בעזרת נשים, מסתכלת עליו, אומרת איזה ילד חמוד יש לי, כמה שהוא מתוק או מוצלח. אבא אומר וואלה, ברור שפטרנו, מעונשו של זה. מעניין, נכון? יש פה עוד כמה פריטים, בואו נראה אותם מהר. פה רואים דמות של אישה. מה בדיוק עושה אני לא יודע, מסתכלת בעין אחת. פה רואים דמות של תזמורת. לא כולם מנגנות, אבל זה מה שהיא צעירה ועשתה קרמיקה. פה רואים בתמונה הצבא באמצע, דמות עם עצים של אישה, יש ציפור שם, מעניין. פה עוד דמות של אישה. טוב, אלו עבודה של רות פקטור. שימו על קשר. תודה שהסתכלתם. ביי.